שלום, היום אני אעשה סרטון ושתשימו לייקים בבקשה. בואו נראה איזה סרטון. אם אני רוצה לשחק איזה משחק אני אשחק פה. אל תפחדו, אני לא משחקת X0, אני משחקת משהו אחר, אבל יש משחקים ב-X0 דברים יותר יפים, נכון? אוקיי, אני רוצה שתשימו לי לייקים בלי שדברים ככה. אז היום תעשו לי לייקים. בואו נראה איזה משחק נשחק, איזה משחק. תשמעו, אני כנס על זה המשחק ולא יודעת אותו, אבל נתחיל. אוקיי, יאללה. ככה משחקים. תראו איך משחקים את זה. אז אתם צריכים לעשות נדנתי. עכשיו זאת צריכים לגנס אותם. ייכנסו. פה איזה תגנסה, לא מאמינה. שנייה, זאת ככה. טוב, אני אומרת לכם, פעם הבאה אני אשחק יותר יפה, יותר טוב, כי אני רוצה קצת מלוגה. אוקיי, אז תשימו לי לייקים, אל תשכחו, כי אני רוצה עוד לייקים בבקשה. אתם משתפרים יותר מדי.